הקדוש ברוך הוא, בעיקר היום 17 בתמוז שבטל התמיד, אנחנו צריכים לבקש על החזרה של התמיד. היום ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות, ואנחנו שולחים בהר הבית קרוב למקום שנמצאים הלוחות השבורים, וגם התיקון שעכשיו קראנו, הלוחות המתוקנים, הכל נמצא כאן לידינו. היום ב-17 בתמוז שרף אפוסטמוס את התורה, בתוך ארון הברית טמון ספר התורה. היום זה נשרץ. היום העמידו צלם בהיכל. והיום אנחנו נמצאים פה, ליד המקדש. שם העמידו את הצלם. אוי. והיום הובקעה העיר. תקלו פה, צד צפון. מה שעכשיו, אמנם העיר לא בקועה עכשיו, יש שם הבתים. אבל מה זה הבתים האלו? לא בתים של עם ישראל, שנמצאים בעם שם עם ישראל. עדיין העיר לא תוקנה. אז היום התיקון שלנו זה לבוא לפה ולהתחנן על התורה הקדושה שנשרפה. להתחנן, להתוודות על חטא העגל שגרם לשבירת הלוחות. ומה לעשות, איך מתקנים את זה? על ידי שמחזירים את קורבן התמיד למקומו ביום הזה שבטל התמיד. שוכן במקום הזה, יברך אותנו, את כל העולים, אלו ששואפים לעניין הזה, יברך את כל עם ישראל שנזכה להשיב את קורבן התמיד למקומו ולעובדו בלבב שלם. כמו שכתוב בתורה, וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל, ואמרת עליהם את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדי, במועדו, ואמרת להם, זה הישי אשר תקריבו לאדוני, כבשים בני שנה תמימים, שניים ליום עולה תמיד, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, ועשירית האפה סולת למנחה, בלולה בשמן כסית, כתית רביעית העין, עולת תמיד, עשויה בהר סיני, לריח ניחוח של אדוני. ונפקו רביעית העין לכבש האחד, בקודש עשך נפח שלך על אדוני, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, כמנחת הבוקר, ונפקו תעשה, אישה ריח ניחוח לאדוני.